אני אבוא, אין יציאה, הכתובת מרצדת. הכיסופים למשהו, שאולי אף לא היה. זה מזכיר לי אותי, מסתכל בחר של הדלת, והפחד החודר הזה מצינה. כל מה שנותר לי זה לנשום, לקחת לריאות את האוויר חזק חזק. ומה אם אני הולך עכשיו לשתות? מי חונק אותי הפעם? כן אני נכנע, כן אני נכנע. כן אני נכנע.